מה זה, ארצות הברית זה כאן? חיי, האמת שאסף גם וטראמפ? יש קצת, לא? בצבעים? במימדים? טוב, תראו, עברתי על הליינאפ, זה אחלה ערב. אין אכילות אנשים, זה מהיר. משהו כמו, אני כבר אגלה לכם, שלא תצטרכו ככה לנחש, בעוד בערך 25 דקות יעלה לבמה הזאת ראש העיר הבא של תל אביב. ממש ככה. האמת שבימים האחרונים שחשבתי על האירוע, שאלתי את עצמי, למה? שאלה נורא פשוטה, למה הוא צריך את זה? למה בכלל האיש הזה צריך את זה? אני לא יודע אם אתם יודעים, אני מקווה שאני לא נכנס לו קצת לחיים הפרטיים יותר מדי, אבל בקיץ שעבר, אסף הרוויח הרבה מאוד כסף. בלי להיכנס באמת לפרטים, הוא עשה איזה מהלך עסקי, ושכר בצידו, הרוויח הרבה מאוד כסף. היה יכול להסתובב בכל פינה בעולם, לעשות מה שהוא רוצה. במקום זה הוא מסתובב בכל פינה בעיר הזאת, מכיר כל בניין משתי קומות בדרום העיר, מכיר כל שומר בית ספר, ושאלתי את עצמי, למה הוא צריך את זה? ואני חושב שהגעתי לתשובה הנכונה. רק ככה אסף יכול באמת להכיר את כל המסעדות הכי טובות בעיר. וכשהבנתי את זה התחברו לי מלא דברים. כבר 10 שנים שכל פגישה בינינו מתחילה בתגיד את המסעדה הגרוזינית מאחורי האצטדיון, אתה מכיר? אני אומר לו לא, שם אנחנו נפגשים, ואז אנחנו מגיעים, וכדי שאני אקבל את כל החוויה הוא גם מזמין את כל המנות בתפריט ואת כל הקינוחים. וככה עם השנים אסף הפך להיות דוד אסף. אתם ודאי מכירים את זה, הוא באמת תפח ותפח, לא שהוא היה 60 קילו כשהוא נכנס לתפקיד לפני 10 שנים, אבל הוא תפח. האמת היא שהגוף שלו, אני חושב, רק התאים את עצמו לעטיפה, כי אסף גם היה תמיד מתלבש כמו דוד. אני לא יודע כמה אתם מכירים אותו אחורה, אבל זה פשוט מתלבש כמו דוד, והגוף תפח לממדים הראויים לדוד.